אני יושבת עכשיו ברום, בסאונה מעורבת בסלובקיה, וכשאני אומרת מעורבת אני באמת מתכוונת לזה, גברים ונשים זרים ביחד, בלי בגד ים, והאמת שזה הכללים פה, ממש רשום בכניסה לסאונה, יש שלט שאסור להיכנס עם בגדים או עם בגד ים, צריך להיכנס בעירום. זה לא רק בתרבות בסלובקיה, זה בתרבות גם במדינות כמו אוסטריה, גרמניה, שווייץ, פינלנד ועוד הרבה מדינות אירופאיות. ואני לא אשקר שזה הרגיש לי די מוזר בהתחלה, והאמת אפילו קצת מלחיץ, כי בכל זאת גדלנו בתרבות הישראלית, שבה עירום שווה מיניות, שבה עירום זה משהו להתבייש בו. תרבות שעירום אוטומטית נחשב כאובייקט מיני. אבל פה זה ממש הפוך. אין שיפוט, אין מבטים, אין מבוכה סביב העניין הזה. אנשים באים לפה פשוט בשביל להירגע, להשתחרר, להתרכז בעצמם, ועירום זה לא בושה. זה פשוט גוף. בהתחלה זה לחיץ אותי, אבל עכשיו זה פשוט מרגיש מדהים, כי התחלתי להבין עד כמה זה רק היה מחסום מנטלי בראש שלי. כי כשהגוף שלנו מפסיק להיות אובייקט, זה פשוט מרגיש הכי טבעי שיש. ולפעמים כדי להרגיש חופש אמיתי, צריך לדעת לשחרר בדיוק את הדברים שלימדו אותנו להסתיר. מה אתם אומרים, הייתם מנסים גם?